iStock Audio. משחר הבריאה החל האדם לנצל את הטבע שסביבו לתועלתו הוא. iStock Audio. הטבע המקיף אותנו מעניק לנו מגוון עצום של אוצרות שעשויים לשמש אותנו כמזונות לצורך קיומי, כחומרי עזר, בטיפוח ואסתטיקה וכחומרים שמועילים לגופנו. חיים שטרית, כיום בן 82, הבין את הפוטנציאל הרב הגלום בטבע ובצומח, והחל לרקוח מוצרים לשיער כבר בשנת 1945 בירושלים, עיר מגוריו. כבר אז למד חיים שטרית את מלאכת הכנת שמפו משמן וקוביות סבון. השמן היה שמן זית. שיטת הייצור הייתה על פי מסורת רבת שנים של שכם וירושלים העתיקה. בגיל 14 בשנת 1939 אבא שלי עיצב מספרה ידועה בירושלים, וככה זה התחיל. ראיתי שאני צריך מרכך שיער, ובאותה תקופה לא היה. הגעתי לשמן הרצנים של הענבים. הוא לא שימן במיוחד את השיער, אבל הוא נתן ריכוך יחד עם הלימון. בשנת 1970 עשיתי טיול שורשים במרוקו, ושם גיליתי את השמן ארגן. ראיתי שהוא נותן גם ברק וגם מרכך. אנחנו הראשונים שקראנו לזה שמן מרוקאי. את כל הידע העצום שצבר חיים שטרית הוא העביר לבנו יצחק ולנכדו חיים, ובשנת 1992 הקימו את מעבדות ויטמינס, חברה המייצרת, משולבת ומשווקת עד היום את מוצריה בשוק הישראלי ומובילה בתחומי השיער, האופנה והלייפסטייל. iStock Audio.